תודה רבה, נחמה. היום 25 בדצמבר 2023, ונדמה לי שזוהי הפגישה שלנו בזום, נדמה לי מספר 289. סליחה, פגישה מספר 299. ביום חמישי שעבר, 21 בדצמבר, לא נפגשנו. והיום 25 בדצמבר 2023. ואנחנו נמצאים באמצע קריאת התרגום של פרשת נוח מהתנ"ך ליידיש. האם אתם רואים את המקום איפה שהפסקנו? רק רגע. צריך להעלות את ה... כן, כן. כן, זה כן. כן. אז ורה, אולי תקראי את המקום שסימנת. זה היה באמצע פסוק. אנחנו... אז תתחילי מההתחלה אחרי נקודה. Und ich sehe, ich bring Mabul, Wasser auf der Erd. תרגום, ורה. ואני אעשה. לא, מה זאת אומרת אעשה? und ich, יש פסיק אחרי ich? ואני... אני שואל, יש פסיק אחרי המילה ich? כן. זהו. ואני, ואז אלוהים אומר, זה, ראה. ראה, כן. כן. ירברנג המבול וסר. המבול וסר auf der Erd. אני אעשה... לא אעשה, ירברנג, אני מביא. אני מביא מבול של מים על הארץ. כן, אז בפעם שעברה, אנחנו עמדנו על המקום הזה ואמרנו שבפרשת נוח אלוהים לא אומר ירברנג המבול, אני מביא מבול, אלא הוא אומר איזה סוג של מבול, והוא אומר לו, הוא אומר מבול מים. ברגע שכתוב מבול מים, זה אומר לפי איך שאני מבין, שיש גם מבול אש או מבול מסוג אחר. זאת אומרת, המילה מבול איננה רק מים, הרבה מים, אלא מבול, הפירוש של המילה, זה אולי מה שהיינו אומרים באנגלית, אבלנש. הרבה, ואז צריך להגיד של מה? של מים, של אש, של משהו אחר. אז אלוהים אומר לנוח, אני מביא מבול מים על האדמה. נחמה תמשיכי ביידיש. Zu bringen jet weder Leib, was in ihm ist da an Atem von Leben. Okay. Three more words. Can I just... Okay. Von unteren Himmel. Von unser Himmel? No, von unteren Himmel.
פונונטר, מתחת לשמיים. נחמה, את תמיד אוהבת לקרוא את הפסוק בעברית, ואז נדבר על התרגום. Okay, should I read the Hebrew? Yes? Okay. This is what you asked last time. Yeah. כן. לשחט כל בשר אשר בו רוח... לא, קודם. אוניך. ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ. כן. לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים, כל אשר... אוקיי, די. כל אשר בארץ יגווע. אוקיי. עוד מעט, לא, זה עוד לא קרה. לשחט בא כתרגום של המילה אומברנגן. האם אתם זוכרים איך אנחנו הסברנו מה זה אומברנגן ביידיש? ורה? ורה שומעת? כן. את שומעת ורה? כן. איך הסברנו מה זה ביידיש המילה אומברנגן? להוריד משהו. כן. רגע, דניאל נמצא? כן. אז תגיד שלום, לא ידעתי שאתה שלום. נמצא. אמרתי, אבל היה בעיה טכנית. לא שמענו אותך. טוב. אומברנגן, אני להוריד. מבקש שתגידו, לפי השיטה שלנו של לנתח את האלמנטים שבונים את המילה. רנגן זה להביא, ואומברנגן... לא שומעים אותך, מה אתה אומר? רנגן זה להביא משהו. נכון, ומה זה אום? להוריד משהו, לקחת לחזרה או משהו כזה. שלילה. זאת מה? אומרת, אם ברנגן זה להביא, אומברנגן זה לא להביא. לקבל חזרה. לא אולי. לקבל חזרה, אלא אום זה לשלול את מה שמביאים. זאת אומרת, לא להביא, או ביידיש בתרגום, אומברנגן to annihilate, להמית, להרוג. המילה אומברנגן ביידיש משמשת הרבה פעמים כשמדברים על השואה, 6 מיליון יידן seinen umgebracht geworden. נרצחו. עכשיו, איך התרגום של יהואש מתרגם אומברנגן? איך אמר? Umzubringen. אומצוברנגן, ובעברית איך כתוב? לשחט. לשחט. מה זה לשחט? Ich habe geguckt auf ein Computer. כן. Shin chet tav. To damage, to destroy, to corrupt, or to Right. ruin. Right. זאת אומרת, האומברנגן להרוג זה התרגום של לשחט. כן? Und für was es ist da ein zu in mitten Wort. Zu bringen. אוקיי. Was meint zu? אוקיי. גוטה פרגה, שאלה חשובה. דוסוורט, המילה הפשוטה זה אומברנגן, שיש לה שני אלמנטים, אמרנו אום וברנגן. מה זה עצו? ביידיש יש לנו צו בשתי צורות, או כמילה עצמאית, גייט צו עיר, הוא הולך בכיוון שלה, אליה.
פה, umzubrängen, הצו הוא כנראה סוג של פרפיקס. אומברנגן או צו אומברנגן. צו אומברנגן, צו במטרה להרוג. דוגמה ביידיש, שיסט, הוא יורה, צו הרגנן. הוא יורה כדי, הצו, כדי להרוג. ואז הצו הזה נכנס בין האום לברנגן. אפשר היה להגיד, זה כמו אינפיניטיב? צוברנגן? נכון, נכון. אפשר גם היה להגיד, צו אומברנגן. אני מביא מבול, צו אומברנגן, כדי להרוג. כן? דוגמה אחרת ביידיש, איפה שהצו נכנס בתוך הפועל, אני מחפש דוגמה, כן. Ich komme zu gehen. Ich komme zu fahren. Das ist dasselbe? כנראה, כן. כן. אז das meint כדי? כדי. לא, Ich כאן vor, יצאו, נחמה שאלת שאלה תהי לענות. Yeah. כן. Ich komme zu gehen, פה אני חושב שזה משמעות שלישית. זה לא אל, זה לא כדי, אלא באיזו צורה אני בא. Ich komme zu gehen, אני בא ברגל. צו בצורה של הליכה. Ich komme zu fahren, אני בא בצורה של נסיעה. באוטו או במשהו אחר. לצו הזה, אנחנו רואים, יש לפחות 3 תפקידים. כן? Als zu fahren oder kommt zu gehen, das meint wie soll? Wie soll ein Mensch kommen? נכון, נכון. Ich komme zu Fuß, אני בא ברגל. Ich komme zu gehen, אני בא בהליכה. עכשיו, נחמה, איך זה באנגלית? עטו. Yeah, T.O. I'm coming to visit someone. Yeah, I'm coming. זה במטרה ל. האם יש באנגלית עוד משמעויות לטו הזה? To? It's always with to buy, to go, to run. I came to hear better. Okay. I came to hear better? What? אני אומר. I come? Yeah. To hear better. כדי לשמוע יותר טוב. גם שם. Okay. יש הכדי הזה. In order to. So that. Okay. Right. אז יש לנו כבר 2 משמעויות כמו ביידיש. כן? זאת אומרת, הטו הזה באנגלית והצו ביידיש, הם מאוד
שימושיים. Very useful. כן. אז איפה היינו נחמה במשפט? Zu bringen, jet weder Leib. יט ודר לייב, אוי פברייש, להשחית כל בשר? Something like that. No, not something. No, I שכחתי. אז תסתכלי בטקסט. No, I know, but it's two screens. We have to go back and forth, so it's not gleich. Okay, but Okay. that's so when I say I forget, I have to look at the words. L'shachet kol basar. כל בשר. Umzubringen, ביידיש, Yet weder Leib. יט ודר לייב. יט ודר כל אחד, בשר מתורגם ליידיש בלייב. לייב זהו האור שמכסה כל דבר חי. כן? The exterior part of a living body. לייב. יש ביטוי ביידיש, הביטוי זה מתלייב ולבן. כאשר רוצים להגיד במאוד מאוד עם כל הישות שלך, יחוב זי ליב מתלייב ולבן, אני אוהב אותה עם הלייב, זאת אומרת עם האור שעל גופי ולבן בחיי. הלייב פה בא במקום הגוף. והלייב זהו האור שמכסה את כל העצמות של הגוף. כן. תמשיכי נחמה עוד קצת. Was in ihm ist da ein Atem von Leben. כן. ובעברית, אני מצטער שיש שני מסכים. That's okay. אשר בו רוח חיים. אוטם, המילה רוח בתנ"ך מתורגמת ביידיש אוטם, נשימה. כן? פון לב, נשימה של חיים. והמשך, נחמה? Von unteren Himmel. כן, מתחת לשמיים. עד כאן קראנו. ורה, יש לך מה להגיד על התרגום? לא, אין לי משהו. אוקיי, אין שאלות, אפשר להמשיך. נחמה, המשפט הבא. Als was auf der Erd wird umkommen. Als was auf der Erde wird umkommen. ובעברית, במקור. כל אשר בארץ יגבה. יגבה? כן, יגבה. כן. יגבה מתורגם ליידיש אומקומן. לגבוע זה להפסיק לחיות. כן, להפסיק לנשום, להפסיק לחיות. אז אלוהים אומר לנוח, מה יקרה כאשר אלוהים יביא מבול של מים על הארץ. ואלוהים אומר את כל זה, מהן התוצאות הקטסטרופליות, כדי בהמשך להסביר
מה הוא מבקש מנוח. עכשיו, כל מה שקראנו עד עכשיו בפרשת נוח, הטקסט שקראנו עד עכשיו, הוא לדעתי, ובעיקר לדעת חוקרי תנ"ך, זה לא הטקסט הראשון, זה לא בדיוק דברי אלוהים, אלא שהטקסט עבר אדיטינג, עריכה, ולכן לדעתי, כמו כל דבר שעובר עריכה, זה טקסט בנוי באופן ברור, באופן לוגי ובאופן מובן. אני כל הזמן נזכר בפרופסור דוד לבני וייס, שנפטר לפני כחצי שנה, שהוא היה פרופסור במדעי יהדות, וכל חייו הוא חיפש איפה הטקסט הראשוני, the primordial text של התנ"ך ושל התלמוד. פרופסור דוד לבני וייס קרא וחיפש כתבי יד ישנים של הטקסטים המקודשים שלנו, וגם הוא טען שגם אם אדם מאמין שהתורה ניתנה משמיים, מה שיש לנו כיום, יש לנו הכי קרוב הטקסט שהיה קיים במאה העשירית אחרי ישו. ולכן פרופסור וייס חיפש בכתבי יד קודמים כדי למצוא מהו הנוסח היותר קדום של התורה. בגישה הזאת הוא כבר אומר שגם אם התורה ניתנה מן השמיים, הרי שהיא עברה אדיטינג. ומה שיש לנו כיום זה עריכה שעשו אותה בני אדם. אבל אני אומר, אין contradiction. לא צריך להיות כאן סתירה. מי שמאמין שהתורה ניתנה מן השמיים, ומי שמאמין שהטקסט שיש לנו כיום הוא תוצאה של עריכה של בני אדם, הדבר המשותף בין אלה שמאמינים שהתורה כמו שיש לנו ניתנה מהשמיים, לבין אלה שמאמינים שהייתה כאן עריכה של בני אדם, הדבר המשותף הוא שגם אלה וגם אלה, גם הטקסט מן השמיים וגם הטקסט הערוך, נוצרו או הגיעו אלינו
מתוך אינספירציה אלוהית. ואני מנסה להסביר למה אני מתכוון כשאני מדבר על אינספירציה אלוהית. כשאני אומר אינספירציה אלוהית, אני רוצה להגיד שהתורה עוסקת בדברים שהם מעל ומעבר מאינטרס אישי כזה או אחר. שהתורה עוסקת במה שיהודים מאמינים, כל יהודי, שיש לזה ערך אבסולוטי, שיש לזה ערך סופי, ערך שלאורו צריך לחיות ולהתנהל. כי השאלה הגדולה היא, איך צריך לנהוג אדם יהודי? ואיך צריך לנהוג אדם יהודי מעבר לוויכוחים בין יהודים? או במילים אחרות, האם יש אמת שאתה מאמין בה, שככה אתה צריך להיות יהודי? נוצרים חושבים כיצד צריך לנהוג נוצרי, ובכתבים הקדושים של הנוצרים יש ראייה מסוימת מה זה להיות נוצרי. מוסלמים אותו דבר, יש להם, ולכן הם מוסלמים, אמת שאומרת ככה צריך לנהוג מוסלמי. והדרך איך שיהודים מאמינים שיהודים צריכים להיות, זאת הזהות שלהם, their Jewish identity. עכשיו, ממה שאני אמרתי עד עכשיו יוצא, אם אני צודק, שבני אדם בכל העולם, כדי שיוכלו לתת משמעות לחיים שלהם, הם צריכים איזושהי תורה שאומרת להם, למוסלמים איך מוסלמי צריך להיות, לנוצרים איך נוצרי צריך להיות, וליהודים איך יהודי צריך להיות, ואלה שלוש השקפות עולם שונות. מה אתם אומרים על זה, ורה? כן, אתה צודק. הלוואי כל אחד היה מסכים איתי. כי אם אני צודק, ורה, כן. ואולי אני באמת צודק, כדי להיות בן אדם כלשהו בעולם, אתה חייב להיות בעל זהות מטאפיזית. אתה צריך להיות בעל זהות שהיא
מעבר לאינטרס הלאומי, הכלכלי, המדיני, אתה צריך להיות בעל זהות של התנהגות אולטימטיבית שמגדירה אותך כמוסלמי, כנוצרי, כיהודי. בגלל זה יש 10 הדיברות, וליהודים יש מעל זה. כנראה שלדתות אחרות יש גם כן משהו, אבל לכולם 10 הדיברות. מה שאת אומרת, ורה, אם הבנתי נכון, בני אדם בלי תורה שמחייבת אותם, נשארים להיות ברברים. או במילים אחרות, התרבות והזהות של בני אדם בעולם במשך ההיסטוריה, היא הנותנת, התרבות והזהות הם הנותנים להם את הרזון דטרה, את הסיבה לקיומם. נחמה, מה את אומרת? Can you hear me? Yes? Okay, because I'm having trouble with my Zoom. I heard everything you said. I heard Vera, but I can't see the tmunot on the video. It doesn't matter. Now we are speaking about what we spoke. No, and I know, every one but of us hear that. I So know. what can you say about what we... I'm sorry, I Good. wasn't listening. I actually phoned your house and left a message for Tova, because I thought you were speaking and nobody was on the Zoom, but I can't get back on the Zoom. I can't see the text. I'm sorry, I wasn't listening. I just got cut off. You got what? Cut off from Zoom. So you can go back to Zoom or not? No, I can't. I'm pressing Zoom. I'm going back to the link to try and go in. But Vera, can you let me in again? Yes. If I okay, just a minute. I'm gonna go to my Okay. link. Just a minute. נחמה, תעשי end Okay. No, wait. to your Zoom. No, wait, no, I'm gonna go through the link and I'm gonna allow and launch meeting and maybe you'll let me in. If you can do that. Can you see I'm trying to come in to Zoom? Yes, אבל את צריכה לצאת עכשיו מזום, אחר שוב פעם להיכנס. Okay. Okay. End meeting? Am I going to end for the meeting for everybody? You need end your Zoom, only your. Well, it's all I can do is end meeting. Okay, so I'm going to end meeting and then I'm going to try and come back in. Not for all, only for you. Okay. It says assign and leave. Assign and leave. So I don't know. I'm sorry, I can't see the text. I don't know why. אולי תעשי מה שוורה אומרת לך בדיוק. It says if I do end meeting. And meeting only for you. Only okay. For you. And okay, I'm assign and leave. I don't know what that means. Assign and leave. Okay. Okay. בינתיים שדניאל יגיד לנו משהו.
על מה שאתה אמרת. כן, דניאל, אם אתה עוד זוכר. כן, כן, זוכר. אני מסכים שכל חברה צריך חוקים, נגיד. אם זה דת או אם זה משהו אחר. כן. להגיד שהחוקים האלה תמיד מנוסחים כאילו זה משהו אחר. עובדה שזה לא, אבל... כן. כן. ומה קורה אם קבוצת בני אדם אין להם לא תרבות משלהם ולא חוקים משלהם? אנרכיה. מה? אנרכיה. לא הבנתי את המילה. אנרכיה. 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 כן, אבל אוקיי, אני מסכים, אבל אני אומר, אפילו אם יש חוקים, זה עדיין לא מבטיח את המוסר, כי יש חוקים שהם לא מוסר, אתה רואה את זה היום, ואתה ראית את זה לפני 80 שנה, מה זה... כן, אבל בתוך החוקים יש לנו גם אספקטים של מוסר. המוסר הוא חלק מהחוקים, נכון? תלוי איזה. החוקים של הנאצים זה היו מוסרי, החוקים של החמאס זה מוסרי וכן הלאה. זה מוסר פרטיקולרי של קבוצה מסוימת. המוסר הוא דבר כללי שצריך לחול על הכל. ברגע שהוא לא חל על הכל, אלא רק על קבוצה מסוימת, זה כבר לא מוסר. כן? עכשיו, פרנץ רוזנצוויג, הפילוסוף של המאה ה-20, הוא דיבר על קטגוריה נוספת, חוץ ממוסלמים, חוץ מנוצרים וחוץ מיהודים, הוא אמר שיש קטגוריה תרבותית במרכאות נוספת, וזה החברות של אנשים אליליים. איך נגיד אליליים? אידולטרייטס. כאלה שלא מאמינים שיש אמת אחת אבסולוטית, אלא שהם חיים לפי כל אלוהים שהם ממציאים לעצמם, וכל פעם מחדש ושונה. זאת אומרת, הקטגוריה של האנשים האליליים היא קטגוריה שאין בה מה שיש אצל שלוש הקטגוריות האחרות. אצל האנשים האליליים אין אמת אחת אבסולוטית מעבר לצרכים האישיים או של הקבוצה. זה פגנים? בדיוק, תודה. הפגנים, כן? אבל הפגנים גם יכול להיות אידיאולוגיה, משהו שאתה מאמין שזה מעל הכל, כמו פעם הנאצים, מה זה היה? היו מאמינים במלכאות באלוהים. אז זה מה שאמרנו, שהפגנים זוהי אמת רק של קבוצה מסוימת, כן? לפי הצרכים של אותה הקבוצה, לא לפי אמת שהיא מעל אוניברסל. לאותה הקבוצה. כן? הפגנים, אם אני מבין מה זה פגנים, לא שואפים שכל האנושות
תחיה ותתנהג כמוהם. להם מספיק מה שמשרת אותם. זה לא אוניברסל, כאילו. לא שומע מה? אתה אומר שזה לא אוניברסלי. נכון. כי העניין של הערכים אבסולוטיים, או האמת האבסולוטית, אני אומר אבסולוטי במקום להגיד אוניברסלי. הפגנים אינם מכירים בקיום של אנושות אחת. כן. נחמה, את נכנסת? Ken, ich will hören die Video כדי zu verstehen, was ihr hat gerät. אוקיי, Ja, יכול גרט ja. auf Hebräisch? Mistommen, ja, mistommen. Ich will Kann resümieren sein. für euch. Ich will Okay. resümieren für euch in kurzen und ich will hören, was ihr sagt. Ich habe gesagt, als es einem Verein, ich resümiere alles, was wir haben gesagt. Es ist einem Verein, Lloyd Franz Rosenzweig, der Philosoph vom 20. Jahrhundert, 4 Kategorien von Menschen. 4 Kategorien, 3 von sie seine Kategorien von Menschen, was bauen sie ihre Identität auf der Basis von Leben in einem absoluten Emes, laut welchen Menschen dürfen sich führen. Nozrim, כן? Muslimen und Jehudim. Das sind die 3 Kategorien. Die 4. Kategorie, das sind die Paganim. Was für sie ist nicht kein universaler Emes, nur sie leben und führen sich Leute sehr Gruppe und die Interessen von der Gruppe. Und Franz Rosenzweig, wenn redet wegen der Menschheit, sagt dass das seien 4 Kategorien und allein, Franz Rosenzweig, hat ausgeklebt. Ist geboren geworden wie ein Jid, aber in einem Moment von seinem Leben hat he contemplates, zu welcher Kategorie von die 3, nicht von die Paganen, will sein verbunden. Und nachdem wir hat betracht die Nazrut und die Yahadut, hat beschlossen, als bleibt sein Ayid, aber via Bechira, weil hat ausgeklebt, nicht weil ist geboren geworden wie Ayid. Und ich frage euch alle Menschen, wie viele Menschen kennt ihr heint zu Tag, was seinen geboren geworden wie Jiden, aber das ist nicht gewesen genug für sie, und sie haben ausgeklebt zu sein Jiden. Nechama? Ich weiß nicht, Emerson persönlich,
keiner hat nicht mir erzählt oder gesagt, dass das ist a Brehre oder Aber sie was haben, meint ihr? Was meint ihr? ähm, Bederich Klal, Jiden, wo seien geboren geworden, wie Jiden heutzutage, bleiben Jiden, weil sie geboren geworden oder weil sie haben ausgeklimmt? gestimmt, das ist beides Siebes, weil wir davon sein zugewohnt von Kindheit, was meint zu sein ein Jid und nachdem, wenn man seinen älter oder mature Yeah. kann und kann man gedenken und trachten wegen die alle Jahren in Jüdischkeit, auf Jüdischkeit, wegen Jüdischkeit und was Nechama das, was ihr sagt, als man kann trachten, das heißt nicht, dass man hat ausgeklimmt. Lemoschel, ihr allein hat getan etwas, gedei zu beschließen, als ihr seid Ayid, nicht weil ihr seid geboren geworden, nur weil ihr hat ausgeklimmt, euer Jüdischkeit. ihr fragt mir Persönlich. aber zu tun was? Mitzvahs? Die 10 Gebot, die alle Mitzvahs sind Nechama, tot. Ja. ihr seid die Person, was hat beschlossen. Ob ihr hat beschlossen, Leute, was hat ihr beschlossen? Ja, ich habe beschlossen, weil ich habe nicht beschlossen, als das wird sein ein Fragezeichen. Ich bin MS Jid, ja, ich weiß, ich bin geborener Jid, meine Mama ist ein Jid und mein Tata ist ein Jid, aber Nechama, ja. das wird sein eine Frage, aber wie hat ihr gekommen zu einem Beschluss? Oh, persönlich, als Persönlich, ich bin ein persönlich. Jid, ich bin ein Jid, aber zu einem anderen, er oder Nein, sie, ich rede wegen euch. Und bald will ich reden wegen sich allein und wegen Veran. Wir reden nicht wegen anderen. Ist da, frage ich euch persönlich, sie hat ihr ausgeklieben, bleib naid oder oh, you didn't contemplate the problem. oh, zu bleiben ein Jid, ja, nicht zu weggehen, ja, zu bleiben ein Jid, weil ich kenne ein paar Menschen, was seien weg. Sie seien Buddhisten, Yeah. Buddhist, you know, oder sie seien ich kenne Emetzer Jews for Jesus. Okay. As Meine Frage ist, Nechama, für was seid ihr nicht geworden ein Bundist oder ein Jews for Jesus? Für was bleibt ihr euch persönlich zu sein Jid? Nicht, weil ihr seid geboren geworden. ich habe nicht andere Erfahrungen mit verschiedenen Religiöses oder Das, religious. Das, ja. was ihr entfällt mir, ist, als ihr und eine Sache von uns seien geblieben zu sein Jiden, weil sie seien geboren geworden wie Jiden. Was ich will sagen, I am pressing you, I'll tell you why. Leut mein, nee, früher Vera wird sagen, dann noch will ich sagen. Vera. Vera שומעת? כן, שומעת. השאלה שלי, אני חוזר על השאלה, האם את אישית, לפי ההכרה שלך,
יהודיה כי נולדת יהודיה, או שבשלב מסוים בדקת אפשרויות אחרות של זהות אישית. לא, לא הייתה שאלה כזאת. אני נולדתי במשפחה יהודית, ותמיד הרגשתי שאני יהודייה. אז לא שקלתי אפשרות אחרת, נגיד כן. ככה. אוקיי. זאת אומרת, לא הרגש במילים אחרות שהעובדה שאת יהודייה איננה סיבה מספקת שתישארי יהודייה. Das ist eine Frage, wie kommt zu tun Teshuva. Emetzer was Teshuva, כן, das ist wie a choice, a Brehre. right. Sie seinen gewinn Rachok, mit Jiddischkeit, und sie seien zurückgekommen, reingekommen. Mit Ja, aber ich rede wegen die, wo sein Gewinn weit von Jüdischkeit. Und ein Jid, was ist nicht weit, darf nicht tun Tshuve? But I think that to compare, when you compare, if I compare myself to other people, כן. I see myself right. If I compare myself to other people, I see myself close. So it's a perspective, I think. You know, I don't even know what it means, weit, knowing, because we're I don't know, it's a philosophical question. What does it mean to make a choice? It's not a philosophical question. It's a question, where are you personally standing in the realm of being Jewish? I don't know. I feel I'm Jewish. I don't care where I'm standing. I don't care. I feel it. I know it. אוקיי, את נכנסת באמצע הדברים של ורה, אז נחזור רגע לורה, לפני שאני אומר מה שאני חושב. ורה, היית באמצע ולא נתנו לך להמשיך. מה, להמשיך לקרוא? לא. אז מה? להמשיך לדון בשאלה, האם פעם הרגשת צורך להסביר לעצמך מה זה בשבילך להיות יהודייה? לא, אני לא הרגשתי את זה, למרות שאני יודעת, רגע, שהרבה אנשים מספרנים, משוררים, משחקנים, דווקא ברוסיה, התנצרו, כי הם חשבו שיהדות זאת רליגיה, איך זה? דת. כן. זה דת קשוח מאוד, ונצרות זה דת יותר אנושי. ויותר קלה. אולי, לדעתי, הם ברובם לא היו מכירים עם יהדות, כמו לא נכנסו לתוכן. הם ראו מי שחושב שזה... מאוד, רגע, ורה, מאוד מעניין מה שאת אומרת. אם אני אנסח מה שאת אומרת בצורה אחרת,
את באה מרוסיה ואומרת פה דבר נורא מעניין, שכל מיני אנשים מעולם היצירתי, כן, נכון. משוררים, שחקנים, כל מיני אנשים שאצלם הדמיון והיצירתיות הם המלח של החיים שלהם, התנצרו ברוסיה, עזבו את ההשתייכות ליהדות. לא עזבו את היהדות כי את אומרת שהם לא הכירו בכלל מה זה להיות יהודי, או לא הכירו את היהדות, ולכן את אומרת, הם חשבו שלהיות יהודי כמו שהם נולדו, להיות יהודי ולהתנהג כמו יהודי זה דבר קשוח, קשה, ולכן הם העדיפו להרגיש חופשיים, כי הם יוצרים, הם אנשים שחופש הקיום שלהם חשוב להם יותר מההשתייכות לתרבות שדורשת מהם הרבה. לא היה ככה ברוסיה בתקופה רגע, דניאל, תן לי לגמור את הטיעון. האם אני ניסחתי נכון מה שאת אומרת, ורה? בגדול כן, אבל הם פשוט, אתה יודע, הם הכירו, יותר קל היה להכיר את נצרות מיהדות, למרות בברית המועצות, כן. הם פשוט סגרו עניין של דת כלשהו. מה פירוש סגרו עניין? זה היה אסור. נכון. אסרו את הדת, כן. כלשהי. כן. אבל בטח שהרבה יותר קל היה להכיר את נצרות, ונוצרים כאילו הם טובי נפש. הם מה? טובי מזג. נפש, אוקיי. הם, אני הייתי פשוט גדלתי ונולדתי במשפחה יהודית אמיתית, שסבא וסבתא שלי הם היו אנשים דתיים, כן. ואני גדלתי בזה. כן. אז למרות שלא הכרתי כל כך טוב, היו חגים וזה, כן. סיפרו לנו כל מיני כן. אגדות, נגיד ככה, כן. אבל... המשיכו להיות דתיים בתקופה של הקומוניזם. רגע, דניאל, אתה תיתן קודם לורה לגמור, אנחנו לא יכולים להיכנס באמצע. אני שואל אותה שאלה. חכה רגע, תן לורה לגמור מה שהיא אומרת. כן, ורה אמרה שסיפרו לך במשפחה אגדות. אמרת את המילה אגדות, לא הייתי אומר בזלזול, אבל כדבר שהוא פחות ריאלי מהמציאות. ואני אומר, ורה, שבני אדם ועמים, אם לא חיים בתוך אגדה על קיומם, אין להם משמעות לחיים. מה את אומרת, ורה? לא הבנתי כל כך. אני אגיד בצורה אחרת. את השתמשת במילה אגדות, כאילו זה דבר פחות חשוב מהמציאות. זה נכון? לא כל כך, לא. פשוט ככה היה יותר קל להסביר לילדים. בואי נגיד, למה אנחנו חוגגים פורים או פסח?
לא קראנו תורה, לא... כן. אבל זאת אומרת, את סיפרו קיבלת את לנו. המסורת היהודית, כן, ולא את התורה היהודית. בוודאי, בוודאי. אבל מסורת, כן. כן. דניאל, מה רצית לשאול? דניאל? לא? דניאל שומע? כן. רצית רצית לשאול את ורה לשאול. משהו. סליחה. לא, אני רק, המקרה הזה של הרוסים זה משהו מיוחד, כי הדת היה אסור בכל התקופה של הקומוניזם, אבל אפשר, אני לא יודע, אני שואל את ורה, נראה לי לא, אבל ורה אמרה שגם לפי מה שהיא אומרת ואתה אומר, יש יהודים שעברו לנצרות, כן? אנחנו מדברים עכשיו מה התפקיד של ההשקפה התרבותית הנוצרית היהודית משחקת בחיי בני אדם. ורה אומרת שברוסיה אנשים עזבו את היהדות, עברו לנצרות, והיא הסבירה שאלה שעזבו את היהדות, אחת הסיבות זה שלא הכירו אותה באמת. זה נכון שהיהדות עם תרי"ג המצוות שלה, 613 מצוות, זוהי תרבות שדורשת מהאדם דברים מסוימים, וכל אדם שמרגיש שתרבותו שלתוכה הוא נולד דורשת ממנו משהו, אם אין לו הבנה למה דורשים ממנו, אז הוא עוזב. וזה אנחנו יודעים שבעולם הרבה בני אדם משתדלים לחמוק, לברוח ממחויבות, מדברים שהתרבות שלהם מלמדת אותם שהם צריכים להשתדל כדי לקיים אותה. אף אחד לא חולק, אף אחד לא מתווכח עם העובדה שיהדות זוהי תרבות שדורשת מן האדם. ובימינו, איפה שבני אדם באופן סטטיסטי הם מתחת לממוצע של אחריות, לא רק לעצמך, אלא גם לקהילה שלך, הדבר של לנסות לברוח מיהדותך, הוא כמעט דבר טבעי. למי שאין לו צורך לאחריות תרבותית של הקהילה שלו. כמו שאני שאלתי אתכם, אני גם שואל את עצמי, האם אני שקלתי למה אני יהודי, ומדוע אני צריך לבנות את הזהות שלי על פי היהדות. אבל עוד לא שאלנו את דניאל, מה אתה אומר על שאלה כזאת מעצמך? דת וזהות זה לא תמיד הולך ביחד. אפשר להיות יהודי ולא דתי, אפשר להיות לא שאלתי על הדת, לא, אני שואל שאלה ברורה אחת, לא, האם שקלת פעם שאתה רוצה להמשיך להיות יהודי על פי מה שאתה יודע שזה להיות יהודי?
לא משנה אם זה אני דת או לא אומר, דת. זה מתחיל מזה, מהקונטקסט, איפה שאתה נולדת, למשל בצרפת, בשביל כולם, להיות יהודי זה היה כאילו דת, אפילו בשביל היהודים. לא, אבל אני שואל בשבילך, לא שואל על אחרים. אז אוקיי, אז אני מדבר עליי כאילו, אז אני אומר, אני נולדתי עם הרעיון הזה, הקונספציה הזאת, להיות, היהדות זה דת, ככה זה היה מוגדר בצרפת, ואז זה לא היה משהו בשבילי, זהותי, כאשר אני החלטתי לא להיות דתי, אז באותו הרגע אני חשבתי שאני גם לא יהודי באיזשהו מקום, שזה הולך ביחד. ומה עשית כשהגעת להרגשה כזאת? מה עשיתי? אני פשוט חשבתי שאין משמעות בזה להיות יהודי, ובאיזשהו שלב, מאוחר יותר, חזרתי בתשובה וזה וכן הלאה, אבל זאת אומרת שזה עניין של קונספציה בקונטקסט והיסטורית ותרבותי וכל מיני דברים שלא לכולם חי באיזה באותה דניאל, צורה. אתה אישית, איך חזרת בתשובה? איך שהייתי עם כמה אנשים שבאיזשהו חברה כזו שלאט לאט אני שכנעו אותי, או אפשר להגיד ככה, שהיה לי כמה שאלות, בסופו של דבר הגעתי למסקנה שזה זה, אבל מה לא זה משנה, זה? בשבילי, כאילו, כן, שיש עניין זהותי ויש עניין דתי שזה הולך ביחד, אז עוד פעם, כן. נדמה לי שזה הרבה תלוי מהקונטקסט, מהמקום, אני חושב, לכן אני קצת לא יודע מה שוורה אמרה, אבל נדמה לי שאני יודע, אני דיברתי עם רוסים למשל, שאמרו כן. לי שבתקופה של הקומוניסט, נולדו ברוסיה לפני נגיד 50 שנה, הם לא ידעו שום דבר על מה זה להיות יהודי. כי אני מדבר עליך עכשיו, לא על... לא, אוקיי, בסדר, עניתי לך, אבל אני אומר, בכל זאת, אני חושב שבכל זאת זה תלוי הרבה מהקונטקסט, מכל מיני דברים לכל אחד. טוב, אז ענית מה שענית, ועכשיו אני הולך אליי עצמי, ואני שואל את עצמי אותה שאלה בנוסח הבא. האם אני אישית פעם שקלתי, כן, לא בגלל שנולדתי כיהודי, האם שקלתי פעם מה זה בשבילי להיות יהודי, בשבילי, לא בשביל ההיסטוריה ולא בשביל אנשים אחרים, מה זה בשבילי להיות יהודי, והאם ברגע שאני עונה לעצמי מה זה בשבילי להיות יהודי, האם אני מחליט שזה מה שאני רוצה להמשיך להיות? והתשובה שלי היא שלאור כל מה שקראתי וכל מה שלמדתי, גם על יהדות, גם על נצרות, על מוסלמיות אני לא כל כך מכיר, לאור כל מה שאני למדתי, להיות יהודי זוהי הדרך הכי משמעותית בשבילי כדי לתת משמעות לקיומי ולקיום היהודים כעם. ועכשיו אני רוצה להגיד אמירה כללית שלא הצלחתי לקבל מכם, ואני אשאל אתכם אם אתם מסכימים למה שאני אגיד.
לי יש רושם שרוב האנשים בעולם, ולא משנה לאיזה עם הם שייכים, רוב האנשים לא שוקלים מה התרבות שלתוכה הם נולדו, היא מבחינתם אישית הדרך הטובה ביותר להיות אדם בעולם ולהיות שייך לעם כזה או אחר. בזה אני אומר, אם אני צודק, שרוב בני אדם, כולל היהודים שנולדו כיהודים, אינם מגיעים במשך חייהם לשקול ברצינות למה הם יהודים. נחמה, מה את אומרת על זה? Kennt ihr sagen auf Englisch oder auf Jiddisch? Weil Okay. als es gewesen auf Ivrit. Gut, Yeah. ich habe sagen auf Englisch. What I am trying to say, the bottom line is that my opinion is that the majority of people in the world, it doesn't matter to which culture they are connected, the majority of the people in the world never reached the stage to ask themselves what means for them to be connected with a culture where they belong. And because of that, their awareness about being Christian or Jewish or Muslim is very low. So what do you say, Nechama, about that? I don't think about it all the time. I don't say I'm Jewish. I am not asking about yourself. I am asking about humanity, the majority of people in the world. If they think that they're Jewish, or they know they're Jewish, or they're aware that they're Jewish. The question is if people in the world, including the Jewish people, I say they haven't reached at all the stage where they think above the fact that they were born Jews. They don't consider what is for them personally, to be a Jew. And for them, it's enough that they were born Jews, and they don't try to understand why they should continue to be Jews. The only thing that comes to mind is es ist schwer zu sein a Yid. Es ist schwer zu sein a Yid. To say schwer zu sein a Yid is a little bit of awareness about what is to be a Jew. I am saying that even not to that stage. Sometimes I look at other Jews and the Jewishness, or my Jewishness, yes, or their Jewishness. Our Jewishness, like the common Jewishness. It's I don't know, it just brings attention to, you know, me kind of thinking or questioning or wondering or thinking about it.
maybe it's not so much about me, what I do, but sometimes it's what I see, you know, What do you see? others. And I see different things. I see different things. I see many Jews doing different things, dressing different ways, speaking different ways. I seem to think that here in America, about tshuva, I am not makes speaking about tshuva. I'm speaking generally about Jews. Are they able to consider themselves why they're Jews or not? That's my question, a simple question. I think we take for granted that we're Jewish. Okay, so you are answering me that Jews today are not in the business at all of considering why they are Jews. It's enough for them that they were born Jews. That's what you answer? Yeah, but I'm wondering, those who go to yeshiva, who go to shul, do they have such an awareness? They go, you have they to do. Answer. You are asking me, I am asking you. I don't know. Okay. I don't, you know, you know how sometimes you meet somebody face to face and you walk away and you think, oh, such a mensch, but not just, oh, he's a mensch. You know, sometimes you meet somebody that's like extraordinary, you know, the way they act, the way they speak, the as way a person. No, I know, but I don't know if there's such a person. in my eyes, I think we're all different. We're you know, we can compliment and we can not compliment. I don't know if there's such a cohesion or an awareness. Yeah. An awareness of what? Of Jewishness? Like I say, I think maybe it's, I don't know, maybe it's different for secular, whether in Israel or North America. We're Jewish and that's all, right? Okay. Yeah. So, we know it, we feel it, but I don't know how such an awareness can be achieved. Okay. So what you are saying now, I would paraphrase it and say, or answer, you ask me a question, you don't know how such an awareness can be achieved. And my answer is that here we are coming to the most important part of Jewish identity. And the most important part is education. If we define education as the teaching of Jewish culture in all its width, and through the teaching of Jewish culture, we acquire some notion about what is Jewish identity, what we learn is that if Jewish education is very, very low, and it is, also in Israel, so if education is very, very low, it means that awareness about what is to be Jewish is very low. And as I told you many times, without saying names, I see it in my family, in my extended family, that because they have no Jewish education and they had not Jewish education, and they are the younger generation hasn't Jewish education,
So they have no awareness of why they were born Jews. And I told you about this relative of mine who said, what Jews, what Jewishness? I am a member of the world. In the moment a person in my family can say such a thing, she will never be an educator of her children. And this is the end of the way on the path of Jewish awareness. And a person like that exists, in my opinion, in a lot of families. And the outcome of all that in a generation or two is very bad from the viewpoint of Jewish identity in coming generations. From what I say, if I am right, Jewish education should have been one of the more important endeavors in our culture as Jews. But I guess that you will agree with me that even outside Israel and also in Israel, Jewish education is not at all what it should be. And when I say Jewish education, I mean the possibility to learn all that is Jewish, all the sources, to have the possibility to read and understand the millennial culture of the Jewish people. And regrettably, as I see what is happening in our generation after the Holocaust, I see that the Holocaust and what happened is more important than Jewish culture, which was annihilated in Eastern Europe. Kenneth Ken. Zogan Epis, you know, you talk about Franz Rosenzweig, okay, Ken. he had an awareness, but I guess he was, I don't know, a philosopher, a writer, but, you know, to have an awareness. One moment. He was a philosopher and an educator. Okay, but to have such an awareness, one has to know about the others. What is others? Others, I don't know. You said Christian, Muslim. Yeah. So you know, to be really to have that awareness and to make a choice, like an educated choice. Yes. You will have to be, you know, a brilliant, a genius. You have to read. Not most people are not in that category. No, you have not to be a genius. You have to be educated. You have to be a contact with. No, but you have to be educated about the others in order to. That's right. It's not about tshuva, but it's almost like when you make a choice, when you choose, you know. I agree. It's but like in our education in Israel, for instance, no one will teach you what is Christianity. No one will teach you what means to be a Muslim. And no one will teach you really what is to be a Jew.
Then This is the problem. nobody's going to be a Franz Rosenzweig or No, you don't like- need to be a Franz Rosenzweig. You need to have a schedule, an educational schedule, where you make room for the different viewpoints of the different cultures, which you are living with them in Israel. In Israel, you have Christians, you have Muslims, which you have to confide with them. You are living day to day, and you are Jews. There's a word. Which you don't want to see them in Bnei Brak. There's their culture. There's a word for the schooling that I went to, a Talmud Torah, which is used, I think, maybe it's Latin, I don't know, parochial. Yeah. You know the word parochial? No. Parochial? I'm going to look it up. Parochial. Parochial. I'm not sure. Parochial, I know, but parochial means a very narrow. Narrow. Well, that's right. That's right. So this is not what we mean when we say about education. Parochial is not a term we should use here at all. It's related to a church parish, but interested in a limited area. Connection with what we speak about education in general and Jewish education also. Well, I mean, I think, don't rabbis know about other religions? Don't they study that? I mean, I'm not talking, Not at all. This is the whole question. Because we are, in our way of teaching what means a Jew, we are excluding Christianity, we're excluding. So how does one make a choice to be Jewish and to have that awareness if you don't know the other or the other aspect? Or there are two levels of making a choice. When I'm speaking of making a choice, I'm speaking to make a choice inside Jewishness. What does what you learn or know to you to be a Jew? To learn about Christianity and Muslims is a second level, which of course should be part of the educational program, which is not in Israel. But the main interest is, first of all, to know your own sources. And even that does not exist enough. You know, I'm in a reading group, and because I said I went to a Jewish day school, a Talmud Torah, so sometimes they lean on me that I should know an answer. And I remember we talked about gambling, and even two ladies in the group. One was born in Israel. Now she's in Canada. Her husband is Israeli. Another lady was born in actually two ladies born in France, and they lived in Israel. I mean, I'm the one who made a guess, and I was wrong. I said maybe gambling is allowed because of Purim and Hanukkah. But you said in one of our sessions that no, the Talmud says there's no gambling if there's only like in dice. Hanukkah, but only in Purim and Hanukkah as a release of tension, you are allowed to gamble. But not to make money, or right? I mean, it's right. Okay, right. But I guess what I'm saying is you know, you can know the language, you can be born in Israel, you can go to a yeshiva, you can go to shul, you can say Gott zu danken all the time. I really don't know when I look at
everybody. I mean, I don't see everyone. I can't see everybody. I don't know who is not the observant, but the most aware. And so I am saying, I don't know. generally speaking, the awareness is very low. That's my contention. And I agree, because everyone's looking at everyone's shoulder to see what somebody else is doing or what somebody else isn't doing. Yeah. Remember you said the word farher? A farher? Right. Everybody in the Jewish community is a farher. Very interesting. So we have reached the end of our meeting. Okay. And we ended it with a conversation about things which generally people don't speak about them. But my conclusion is that education is a very, very important thing, and we have not much of it, not in general and not in Jewish education. And this is a great pity. And what kind of Jewish education? What kind? Who are the teachers? There is no kind. Jewish education is the whole cultural tradition in all its aspects, which were generated in the Jewish people and for the Jewish people. Okay, can I stop the recording if Yes. I can? Okay, wait. Yes, I thank you, Vera. Toda, Daniel, toda. Vera, I need permission from the host to request. Oh, Vera, can you let me stop the recording? Vera שומעת? Vera, את שומעת? כן. אודיו, צריך לסגור את הרקורדינג. Hello. I'm having trouble again. I request. Okay. Just a minute. Record. I don't know. Leave computer on test. I don't. Okay. You